Spanko je zavaj. Ješ je vigako? Ješ je vigako? Jo, jo, jo. Ena grišu? Ena grišu, jo. Jete ti ga pisao, no? אני יכולה לעשות את זה ואת זה, ואני לא יכולה לעשות... וואו, אבל אני לא יכולה להביא אותו איתו. אני לא יכולה לשים אותו לשני מהמשחקים קטנים. רק את ה...